לפני 10 שנים ניסיתי להתחיל יוטיוב עם ביקורת של ארבעת המופלאים. איזה דרך יותר טובה להתחיל את זה עם ארבעת המופלאים החדש שיצא בקולנוע. חברים, לפני שמתחילים, אשמח אם תעשו לייק, תשתפו, תגידו לי מה אהבתם, מה לא אהבתם. אני כרגע בפוזיציה חדשה, אשמח לשמוע את התגובות שלכם. דבר שני, הביקורת הזאת כן תהיה עם ספוילרים. אם אתם רוצים לדעת מה חשבתי על הסרט, יש את הריל שהכנתי, מוזמנים ללכת לראות. בשורה התחתונה, אני כן נהניתי מהסרט, אני כן חושב שזה הסרט שארבעת המופלאים שאנחנו חיכינו לו כל הזמן הזה. היה לי כמה בעיות, אנחנו נדבר על זה, אבל כן, אני בגדול אהבתי את הסרט. בואו נתחיל בדברים שכן אהבתי. אני מודה, אני באתי קצת סקפטי לסרט הזה, גם אני לא ממש אוהב את ארבעת המופלאים, גם גלקטוס, גם נמאס לי לראות את פדרו פסקל בכל דבר שאני רואה. חברים, הוא מופיע ביותר מדי דברים. אבל באמת, אני חושב שהסרט הזה עבד, אני חושב שנהניתי איתם, הם הרגישו לי כמו משפחה. אני חושב שבן גרים גנב את הסרט. גנב מאוד את הסרט. אהבתי את זה שזה באמת היה ביקום מקביל, שלא היה שום קשר ליקום של מארוול. וגם בסוף, בטיזים בסוף, באנד קרדיט שדיבר קצת על דומסדיי, באמת זה עבד לי. אני כן חושב שבן גרים, כמו שאמרתי, גנב את ההצגה, הקאסט הזה היה מעולה, הם הרגישו לי כמו משפחה אמיתית. בנוגע לגולשת הכסופה, אני חייב להגיד משהו, היא עשתה עבודה טובה, הייתי יכול לוותר עליה בסרט הזה, אבל כן היא עשתה עבודה טובה. אני כן אגיד, כל מי שבא מתבכיין, למה זה גולשת, זה אמור להיות גולש, תתבגרו, היה גם גולשת בקומיקס, היא הייתה מעולה. גלקטוס, אני באתי מאוד סקפטי לגלקטוס. סרט ראשון שלכם, כבר גלקטוס, זה רע של נוקמים, זה רע ברמה קוסמית. אני מודה שטעיתי, הוא היה מעולה. הוא היה מעולה בסטנדרט של מארוול, שהחיים שלהם הם לא בסטנדרט כזה גבוה, אבל עצם זה שהוא גם לא היה ענן עשן, אתם זוכרים שזה היה ב-2006-2007, תקנו אותי אם אני טועה? אבל כן, הוא היה עם הכובע הדבילי, עם העיצוב הדבילי שלו. אני כן אוהב את זה שזה התחיל מהאמצע, לא היה את האוריג'ין, הם דיברו קצת על האוריג'ין. אני כן אוהב את זה שזה היה בעולם של שנות ה-60, ואז היה גם כמה קאטים כאלה שהראו כאילו סרטונים משנות ה-60, זה אני חושב שעבד. עכשיו לכמה דברים שפחות אהבתי בסרט. קודם כל, כמו שאמרתי, אני חושב שבן גרים היה הדמות האהובה עליי בסרט. מיסטר פנטסטיק פחות, פדרו פסקל הוא מיסטר פנטסטיק, הוא היה מעולה, הוא היה גאון, אבל הוא גם פחות השתמש בכוחות שלו. ג'וני קצת הציק לי, בינינו. הוא קצת הציק לי, גם הקטע איך הוא ניצח את הסילבר סרפר, עם כל הקטע שהוא שמע הקלטות שלה ולמד את השפה שלה בכמה ימים, כמה שעות. זה גם הרגיש לי כזה, באמת אחי, באמת זה מה שאתם עושים. ואני חושב, יש משהו מאוד בעייתי שמארוול עשו. מארוול לפני כמה חודשים, מי שלא יודע, שחררו ערימת כיסאות כדי להגיד מי יהיו בנוקמים. והם הראו את כל ארבעת המופלאים שם. ארבעת המופלאים שם מופיעים, זה ידוע. הם יהיו בנוקמים, זה ידוע. העניין הוא שאתה רואה את הסרט, ויש שם קטע שאתה חושב שג'וני הולך למות, ויש קטע שאתה חושב שסו הולך למות. אבל שאתה רואה את זה, אתה אומר לעצמך, אוקיי, הם לא הולכים למות, הם יהיו בסרט הבא. אז מה ההיגיון? ושוב, הגולשת הכסופה הרגישה לי מאוד מאוד מיותרת בסופו של דבר, עצם שג'וני היה צריך לדבר איתה, ולהגיד לה, אולי תעזרי לנו, והיא מתעצבנת וכועסת. זה היה לי קצת קיצ'י כזה, אבל אני כן חושב שהסרט הזה עבד לי, אני כן חושב שזה הסרט הכי טוב של ארבעת המופלאים, זה לא אומר הרבה, אבל באמת הכי טוב. האם הייתי רוצה לראות את ג'ון קוזינסקי חוזר בתור מיסטר פנטסטיק? כן, אבל אני רוצה לראות מה המשך שלהם, אני רוצה לראות מה הם יעשו בעולם הזה, אני רוצה לראות איך הם ישתלבו עם יותר הגיבורים. אני נהנתי, אבל כמו שאני תמיד אומר, זה לא משנה מה אני חושב. לא משנה, באמת זה לא משנה. זה משנה מה אתם חושבים, מה חשבתם על הסרט. תספרו לי בתגובות מה חשבתם על הביקורת, בואו ננהל שיחה בתגובות, אני אשמח לשמוע מכם. ואנחנו נתראה בפרק הבא. אם יש לכם עוד משהו שאתם רוצים שנדבר עליו, תספרו לי בתגובות. אני קורא הכל, אני מגיב להכל. חברים, לייק, שיתוף, כל הדברים האלה שאני אוהב להגיד. הכי חשוב, החלפנו ערוץ, החלפנו לוגו. גוסטבו יחזור, אל תדאגו, אבל הדבר היחידי שישאר, נתראה בקולנוע. ביי.